הערב החשוב והמרגש הזה, ואני באמת מוכרחה להגיד שאני מאוד מתרגשת על ההזדמנות לעמוד כאן וקודם כל לומר את שבחו של שחר בפניו. כקולגה, לא נעים לחשב כבר כמה שנים, לא בדיוק כמו עמיחי, אנחנו לא היינו ביחד באותו מחזור, אני הייתי כמה שנים מאז, נדמה לי שאני הייתי מתרגלת, כשחזרתי, לא רואה טוב, סולטה, תמיד אמרתי שיש לך זיכרון הרבה יותר טוב משלי. אז יש לנו פה באמת פור של כמה שנים, אבל כבר הרבה מאוד שנים אנחנו באמת חולקים ביחד בתחום הזה. ואחד הדברים שאני תמיד צוחקת עליו זה שקצב הכתיבה של שחר יותר מהיר מקצב הקריאה שלי. ואני עומדת מאחורי הדברים האלה, ואני חושבת שבאמת הדברים שנאמרו כאן בפתח הערב, על עד כמה זה נדיר ומיוחד ויוצא דופן, שדיקן מכהן מוציא תוך כדי הדיקנות לא רק מאמר אחרי מאמר, אלא גם ספר. כל כך שלם, כל כך מרשים, זה באמת דבר שראוי להערכה ולהערצה. שלא לדבר על כך שהספר הוא אכן מופת באמת לכל מה שמאפיין את שחר לאורך כל הדרך המחקרית האקדמית שלו, של שילוב מושלם בין היכולת האנליטית, התיאורטית, ההמשגה הפילוסופית והתיאורטית, יחד עם הצבעה להשלכות המעשיות, הקונקרטיות, המפורטות והמדויקות, יחד עם טמפלייט, עם מצע לפעולה. וכל זה, כל העת, תוך כדי התבוננות, ביקורת עצמית, ביקורת גם כלפי חוץ, אבל גם כלפי פנים. למעשה באמת, הדברים כולם כבר נאמרו מבחינת הסופרלטיבים, ולא נותר לי אלא לחתום עליהם. אולי נשתמש בכמה קלישאות שבמקרה שלנו הן באמת לא קלישאות. הכתיבה של שחר וכל הדרך המחקרית האקדמית שלו היא שילוב. נגיע בסוף הדברים, כמו שחנוך גם אמר על הנקודה הקונקרטית הזאת, שילוב של גם וגם, שילוב של גם השואל שיודע הרבה מאוד על הרבה מאוד דברים, וגם של הקיפוד שיודע לעומק על דבר אחד גדול. שחר באמת ממחיש את האפשרות שהשילוב בין השניים קיים. לא אצל כל אחד, אבל אצל שחר. ואם אנחנו נלך למקורותינו, למסכת אבות, הוא גם בורסות שלא מאבד טיפה, והוא גם כמעיין המתגבר. באמת, הספר ממחיש את מה שמלווה אותו לכל האורך, וצריך לומר תודה רבה, תודה גדולה, על שזיכית את התחום שלנו בספר הזה, ביצירה הזו. ועוד מילה אחת, נאמר פה כבר גם על האנושיות, אז אני אשתמש במילה של מרגש. הקריאה בספר היא אכן פעמים רבות מאוד מאוד מרגשת. אני רוצה עכשיו לעבור ולדבר בנימה קצת יותר אישית על תחושה נוספת שליוותה אותי בקריאה, לאורך הקריאה בספר. התחושה הייתה פעמים רבות של תסכול. תחושה שהלכה והתעצמה בי שיש פער מאוד מאוד גדול, ויש אולי אפילו נתק, בין המקום שבו נמצא הדיון המשפטי שלנו כאן בארץ, וששחר הציג אותו בצורה כל כך יפה בספר כולו, הדיון המשפטי וגם הדיון המעשי בתחום הזה של יחסי ממון ושל הרכוש המשפחתי, לבין המקום בו מצויות רוב רובן של נשות העולם. עכשיו, אני לצורך הדברים האלה באה מהאום. במידה מסוימת פשוטו כמשמעו. ומה ששוב הלך והתעצם בי זה ההכרה בכך שיש פער כמעט בלתי ניתן לגישור בין המקום שבו מתקיימים הדיונים המהותיים במספר מצומצם של מדינות, וישראל נמנית על אותו מספר מצומצם של מדינות. פעמים רבות אנחנו קוראים להם מדינות מערביות, גם שחר מודה ביושר בפתח הספר, שהספר הוא אכן עם אוריינטציה מערבית, ובאום לא אומרים מערבי, זה לא פוליטיקלי קורקט להגיד מערבי, אומרים גלובל סאוט, כלומר גלובל נורט לעומת גלובל סאוט,
ואומרים מדינות מפותחות לעומת מדינות מתפתחות, אז בין מספר מצומצם של מדינות מפותחות שישראל באמת נמנית עליהן, לבין המקום בו נמצא הדיון המשפטי, או ליתר דיוק היעדרו של הדיון המשפטי, ברוב המוחלט של מדינות העולם, לפחות מבחינת כמות האוכלוסייה שכלולה באותו רוב מוחלט של מדינות העולם. אז אמרתי, תסכול, כיוון שהתחושה היא שהעיסוק שלנו וההרצאה של חנוך היא דוגמה מובהקת לעיסוק הזה, העיסוק שלנו ממש לא רלוונטי לרוב מדינות העולם ולרוב המכריע של אנשים בעולם. אבל ככל שהלכתי וחשבתי על הדברים, וחשבתי על הכותרת שנתתי לדברים שלי, הכותרת של ההון האנושי, ופה זה באמת מתכתב מצוין עם הוויכוח הנצחי בין חנוך לשחר, כפי שראינו לפני כמה דקות. אז ככל שהוספתי וחשבתי על הדברים האלה, הגעתי למסקנה שמה שנראה במבט ראשון כמנותק מחייהן של מרבית הנשים בעולם, וכפער בלתי ניתן לגישור בין הדיונים התיאורטיים שלנו לבין מציאות החיים בחלקו הגדול של העולם, בסופו של דבר, כפי שאנסה להראות, מדובר למעשה באותם דפוסים בדיוק ובאותה דינמיקה של ניסיון, לפעמים כמעט ניסיון נואש, אבל בלתי מרפא, להביא לשינוי של יחסי הכוח המגדריים ושל הריאקציה לאותו ניסיון. קודם כל אני רוצה להבהיר, לתת מושג על מה מתבססת הטענה שלי בדבר הפער. כמה נשים בעולם חיות במשטר שכפוף לעיקרון הדין האישי, כלומר משטר שאומר שדיני משפחה ובתוכם דיני יחסי הממון והרכוש המשפחתי ולא רק הנישואים והגירושים וכל מה שקשור בילדים, אלא מכלול דיני המשפחה, בעצם נתונים לשליטה של דין דתי, דין מנהגי, דין שבטי, דין אתני וכן הלאה וכן הלאה וכן הלאה. אז על מנת לסבר את האוזן, הודו, אינדונזיה, איראן, בנגלדש, פקיסטן, ניגריה, למעלה ממחצית מדינות העולם, ובעצם כשסופרים את זה, הרי הרוב המוחלט של המדינות האלה שמניתי עכשיו אחראיות ליותר מ-50% מן הנשים בעולם. וכתוצאה ישירה מכך, בכמה מדינות יש בכלל סעד של חלוקת רכוש? הספר דן בעצם בחלוקת רכוש. נכון? ומה קורה כאשר מפרקים את הזוגיות, את חיי המשפחה, את הנישואים? סעד של חלוקת רכוש. בכמה מדינות קיים הסעד הזה? לאתר של הבנק העולמי יש פרויקט יוצא מן הכלל, אני ממליצה לכולם להסתכל, להעיף מבט בו, Women, Business and Law, והוא לא מצומצם כמו שנשמע בכותרת, אלא הוא הרבה הרבה יותר רחב מזה, והרבה פעמים אני באמת משתמשת בנתונים שבאתר הזה. רק ב-79 מדינות, מסתורות שם 173 מדינות, בעולם יש 194 מדינות, רק ב-79 מדינות יש שיתוף רכושי כלשהו. זה לא אומר שזה שיתוף רכושי מלא, זה אומר הכרה במשהו של חלוקת רכוש משפחתי עם תום הקשר הזוגי. 79 מדינות זאת אומרת הרבה פחות מ-50% ממדינות העולם, וכשאנחנו מסתכלים על כמה מדינות באמת מדובר בתוך יותר מ-60% שבהן אין כל שיתוף רכושי, כלולות גם אותן מדינות שהזכרתי מקודם, שבהן חיות למעשה הרוב המוחלט של הנשים בעולם, זאת אומרת הרבה יותר מ-50% מהנשים בעולם בכלל לא נתונות לאיזושהי שיטה שמכירה באיזושהי זכות שיש להן ברכוש או בקניין המשפחתי במסגרת הנישואים לאחר שהנישואים מתפרקים, וזה אומר גם לאחר שהנישואים מתפרקים עקב פטירה של בן הזוג. ב-35 מדינות אין כלל זכויות ירושה לנשים, זאת אומרת למעלה מ-20% ממדינות העולם. ואני רוצה עכשיו לחזור פה רגע, לפני שאני אסביר איך כל זה מתקשר אלינו, לחזור רגע לדבר בנימה אישית. את הפער הזה שבין המציאות שלנו, שלנו במרכאות, לבין הרוב המוחלט של אחיותינו בעולם, אני חווה באופן מאוד מאוד משמעותי כל אימת שאני יושבת בדיונים של הוועדה, וזו למעשה הייתה אחת החוויות המטלטלות והמשמעותיות ביותר עבורי כאשר התחלתי את עבודתי בוועדה לפני 10 שנים, ובאופן פרדוקסלי התווספה לכך ההכרה שדווקא זה תחום שבו ישראל
מצויר בחזית הקדמה, בחזית הדיונים התיאורטיים וגם בחזית ההשלכות המעשיות, בדיוק כפי שאנחנו רואים בספר של שחר. עכשיו, זאת נקודה מאוד מאוד משמעותית ובכלל לא טריוויאלית. ואם אנחנו נזכר מקודם ברשימת המדינות שמניתי והסברתי את הקשר שבין התחולה של עיקרון הדין האישי, כלומר ההכפפה לדינים הדתיים, השבטיים או המנהגיים בתחום דיני המשפחה, את הקשר בין זה לבין הנתון שאומר ש-60% מהנשים בעולם בכלל לא חיות במשטר שמעניק להם איזושהי זכות ברכוש שנצבר במהלך חיי הנישואים, אז אנחנו מבינים שיש חפיפה מלאה בין מדינות שמקיימות את עיקרון הדין האישי ומכילות דין דתי לבין בתחום דיני המשפחה, לבין המדינות שלא מכירות כלל בסעד הרכושי. וישראל במובן הזה היא יוצאת דופן בכל קנה מידה. ישראל היא בעצם מקרה ייחודי, יוצאת דופן בקנה מידה גלובלי, ועל רקע המבט המשווה הזה, אנחנו מבינים עד כמה המהלך שנקט בו בית המשפט העליון, אפרופו אקטיביזם שיפוטי, באחל משנות סוף שנות ה-50, לאורך שנות ה-60, בשנות ה-70 של המאה הקודמת, כאשר בצורה, באופן מבריק, הוציא בעצם את כל הנושא של הרכוש המשפחתי והשאלה של חלוקת הרכוש המשפחתי עם תום חיי הזוגיות, הוציא אותו מתחולת הדין האישי דרך המניפולציות, כמו ששחר מראה, של פרשנות, של המשגה של היחסים האלה כיחסים חוזיים ואולי גם כיחסים קנייניים ולא כיחסים ש נולדים כתוצאה מהקשר הזוגי שחי תחת קורת הגג הדתי, ולא ניכנס לפרט פה את כל המהלך הזה, אבל במבט, בהתבוננות, במבט של צדק מגדרי ובראיית תפיסת עולם השוואתית, גלובלית, אנחנו פה באמת יוצאי דופן ונעשה פה מהלך מבריק שאת חשיבותו באמת חשיבותו לא תסולה בפז. עכשיו, ברמה האישית, כשאני הבנתי שבעצם אנחנו נמצאים פה באיזשהו מיקום שונה מכל המדינות, גם המדינות המפותחות וגם המדינות המתפתחות, ברמה האישית זה הוביל אותי לנקוט במהלך של גיבוש מה שמכונה בשפה של זכויות אדם בינלאומיות, ובעבודה של גופי אמנה שמפקחים על שורת אמנות זכויות אדם של האום, לגבש מה שנקרא המלצה כללית, שהיא בעצם מהווה פרשנות מוסמכת של אותה אמנה לביאור אפליה נגד נשים, המלצה כללית שמסדירה את כל הנושא של יחסי רכוש במהלך חיי המשפחה ועם פירוק חיי המשפחה. והמטרה של ההמלצה הכללית הזאת הייתה לבוא ולמלא לקונה שקיימת בטקסט המקורי של האמנה הזו, לבוא לכל מדינות העולם ולהגיד להם בעצם כך וכך אתן צריכות לעשות, אתן למעשה מחויבות לעשות מכוח הצטרפותכם לאמנה הזאת, כך וכך וכך אתן חייבות לנהוג כאשר הדברים מגיעים להסדרה של רכוש של בני זוג ושל רכוש משפחה, כאשר חיי המשפחה או חיי הזוגיות מגיעים אל סיומה. זה היה מסע מאוד מאוד ארוך של יותר מחמש שנים, שבמהלכו אני נאלצתי להתמודד עם שתי משוכות שמבחינתי היו לא צפויות לחלוטין. קודם כל משוכה יותר אישית, של להתנתק מהמבט האתנוצנטרי הזה, המערבי או המבט הצפוני, המבט הזה שבעצם לא מבין שכשאנחנו מדברים על רכוש בעולם כולו, אנחנו מדברים על אדמה, אנחנו מדברים על קניין פשוטו כמשמעו, על חלקת האדמה שעליה התגוררו שני בני הזוג האלה, ובעצם את 80% מהעבודה החקלאית עשתה האישה, וכאשר מגיעים לפרק את חיי המשפחה, היא נותרת בלי כלום, היא מגורשת לחלוטין, ובאותם מקרים שבהם באמת ילדי האימה, כי בחלק גדול מהמקרים הילדים בעצם עוברים למשפחת האב, היא נותרת חסרת כל יכולת קיום עצמאית ושום סיכוי לקיים גם את ילדיה. ואנחנו הרי מדברים על מניות ועל הון אנושי ועל כושר הסתכרות ועל
אז הייתי צריכה באמת להתנתק מהמבט הכל כך מצומצם הזה, והייתי צריכה להתגבר על התנגדות עצומה, התנגדות שבאה מצד המדינות עצמן, שוב, למעלה מ-60% ממדינות העולם, וגם על התנגדות של חלק מהאנשים, כולל חברות בוועדה, ועל זה אני כבר, זה נושא לשיחות אחרות ולדיונים אחרים. אבל ההתנגדות של המדינות בעצם באה לידי ביטוי בצורה מאוד מאוד פורמלית, בצורה מאוד ברורה, בכך שאותו סעיף שדן, אותו סעיף באמנה שדן על שוויון בחיי משפחה, וממנו אנחנו זיקקנו את הצורך לנהוג בדרך שתנקוט, שתקנה שוויון עם פירוק חיי הנישואים ביחס לרכוש המשפחתי, אותו סעיף באמנה הוא הסעיף שיש לו הכי הרבה הסתייגויות מכל אמנות זכויות האדם של האו"ם. עכשיו, הסתייגות זה איזשהו טריק שהמשפט זכויות אדם בינלאומי פיתח על מנת לאפשר למדינות כן להצטרף לאמנות, אבל יחד עם זה לשמור לעצמם איזשהו טווח של אמירה של הסעיף הזה, לנקודה הזאת, לעיקרון הזה, אני לא מחויבת, את זה אני לא מקיימת. 35 מדינות הסתייגו מהסעיף הזה, ישראל היא אחת מהן, וההסתייגויות הן תמיד עקב תחולת הדין האישי, עקב הדין הדתי. במקרים רבים זה אמירה מפורשת של השריעה, הדין המוסלמי. על מה בעצם, מה מביעה ההסתייגות הזאת? מה מביעה הרתיעה הזאת? דיברתי על הצורך להתגבר על ההתנגדויות הפוליטיות. ממה ההתנגדויות האלה נובעות? נאמר את הדברים כהווייתם. ההתנגדויות האלה נובעות מכך שמדובר בצורך לבסס את השמירה על הכוח, את השליטה בקבוצה ובמבנה של הקהילה ובגדרות של הקהילה, ושמירה על השליטה על המשאבים הכלכליים. מה זה אומר שליטה על המשאבים הכלכליים? אני אדלג פה עכשיו על הנתונים של כמה באמת מהמשאבים הכלכליים, כמה מהאדמה בעולם, כמה מהקרקע בעולם מצויה בידי גברים, וכמה מהקרקע בעולם מצויה בידי נשים. יש איזשהו מיתוס שאומר שרק 1% מהקרקעות בעולם מצוי בידי נשים. זה לא נכון, זה קצת יותר, אבל זה לא הרבה יותר, זה כנראה בין 10% ל-20%. וכשאנחנו שואלים את עצמנו כמה מהרכוש המערבי או הצפוני בעולם מצוי בידי נשים, אנחנו בעצם לא יכולים לתת תשובה, אין נתונים. ולא בגלל שאי אפשר לגבש את הנתונים האלה, אלא בגלל שיש רצון להימנע מהתבוננות נכוחה בנתונים האלה. עכשיו, הטענה שלי היא טענה מאוד מאוד פשוטה, על מה אנחנו מדברים כשאנחנו מדברים על חלוקת רכוש בעקבות פירוק של זוגיות ושל משפחה. אם אנחנו נצא מהדיונים התיאורטיים, אנחנו מדברים בעצם על שליטה ועל משאבים. אנחנו מדברים על השאיפה לשמר את הסדר החברתי הקיים ולשמר את האישה באותה זוגיות פורמלית, מוכרת, לגיטימית בעיני המדינה, מתוגמלת ומתומרצת על ידי המדינה, וזוגיות שנותנת, משרתת את המדינה באופן ששום מוסד חברתי לא משרת אותו. עכשיו, השאלה הראשונה שכל אישה שואלת את עצמה, אני יוצאת מתוך הנחה שמדובר באישה עם ילדים, באם, אישה שמבקשת להיחלץ במסגרת זוגית, השאלה הראשונה שהיא שואלת את עצמה זה האם היא יכולה להתקיים, והאם היא יכולה לקיים את ילדיה בכוחות עצמה. שליטה על משאבים כלכליים היא מפתח אלמנטרי ביכולתן של נשים לצאת מנישואים. ועכשיו אני רוצה לחבר בין הדברים. הכותרת של הדברים והנושא הזה שחנוך דיבר עליו, אין הרי כמעט שום שיטה משפטית בעולם שאימצה את הגישה הקניינית להון האנושי. ניו יורק היא המדינה היחידה בארצות הברית, בכל אירופה אין אף מדינה שאימצה את המודל הקנייני, אולי בקווים מסוימים באנגליה, אולי מדינות, חלק מהמדינות בקנדה, אולי חלק מן המחוזות באוסטרליה. בישראל, שמענו כבר וראינו בספר אצל שחר, הוא מסרטט את כל השתלשלות העניינים, ישראל הייתה שם אבל נסוגה. אותו תיקון מספר 4 בעצם, בצורה מאוד מאוד ברורה, מיקם אותנו במודל האקוויטבילי, הרחק הרחק מן המודל הקנייני. מאיפה הרתיעה הכל כך עמוקה להכיר בהון האנושי כבנכס?
אני אומרת דבר פשוט. אותה רתיעה של המדינות הדרומיות, של אותן מדינות שמקיימות את הדין האישי ומתקוממות כנגד כל איזושהי אפשרות להזיז איזושהי אבן במבנה הזה, זו אותה רתיעה שקיימת בעולם המפותח מפני ההכרה בהון האנושי כבנכס. מכיוון שההכרה בהון האנושי כנכס, בר שיתוף, כנכס לכל דבר ועניין, המודל הקנייני תחייב, בלי שום שיקול דעת, תחייב את החלוקה ותחייב להעניק לנשים את האפשרות לשלוט במשאבים ותחייב לאפשר לנשים לצאת, להיחלץ מכל מסגרת נישואים שמכל סיבה שהיא הן אינן חפצות בה יותר או אינן יכולות לשאת אותה יותר בלי שום שיקול דעת. זה אובדן מוחלט של שליטה. זה אובדן מוחלט של שמירה על משאבים. ולצערי הרב, אותה דינמיקה שאנחנו חוות יום יום שם באום, היא בעצם אותה דינמיקה שליוותה אותנו כאן. יש לנו כברת דרך עצומה ללכת עד שבאמת נגיע לשוויון מגדרי ולאפשרויות הוגנות של שליטה על משאבים גם לנשים כפי שיש לגברים, ואני מאוד מאוד מקווה, אני בטוחה, שהספר של שחר יסייע לנו בדרך הארוכה הזאת שעוד נכונה לנו.